והמדריכים חבל על הזמן. כל הנסיעה מעבירים לנו משחקים ותחרויות בין הטורים ובין המשפחות. עשינו שעשועוני שמות ומשחקי היכרויות, כך שצ'יק צ'ק אנחנו, הילדים של הטיול, התחברנו לנו בסוף האוטובוס, ונהיינו פשוט משפחה אחת גדולה מרובת ילדים. היינו גם באתרים מקסימים שלא על כולם שמעתי לפני הטיול. במערות הנטיפים המקסימות, בהאן סורלס שבבלגיה, בעיר ברוז' המקסימה והיפה, על שלל התעלות שלה, הכרכרות, הסוסים והשוקולדים כמובן. ביקרנו בבריסל עם כיכר העיר המיוחדת שלה, ראינו את הילד המשתין, אין לכם מושג כמה הוא קטן. הילד. ראינו את פארק מדורודם עם כל האתרים המפורסמים של הולנד בגודל קטנטן. חוויות פארקים ומראות קסומים בכל יום ויום. גם בבריסל היה לנו מלון פשוט חלום, מריות. מכירים את השם? חדרים גדולים, ארוחת בוקר מפנקת. לא רצינו לעזוב, אבל אין מה לעשות. צריך להמשיך ולטייל, ויש לנו עוד פארקים ועוד ימי כיף.